אתה על וידאו, טוב? כן. קחו את זה מאחורה. קחו את זה מאחורה. בואו נגיד, בואו נגיד את זה. לא, חגים? לא. אתה, כן, כלומר. איזה מזל שזה לא תוצרת גרמניה הבוש הזה. כשאני קונה בוש אני מוודא שלא שמו לי משהו מתוצרת גרמניה. גם הגרמנים הם כבר תוצרת סין. זה בורים, הוא חודר. חבר'ה, תודה רבה לכולם, לכל מי שהיה פה אתמול, לכל מי שהיה פה קודם, לכל מי שיבוא בהמשך, לעובדים, לעובד החדש שלנו, חבר הכנסת, בעזרת השם.